על חג הסוכות נאמר, צא מדירת קבע וכנס דירת ארעי. אדם צריך לדעת שהחיים שלו הם זמניים. אמנם הקדוש ברוך הוא כתוב כמו שכתוב בקהלת, וגם את העולם נתן בליבם, העולם כתוב בליבם, עליהם, שאדם לא יודע מתי יילקח, אבל הוא חושב כלשון הזוהר, אדם מזיל בעי אלמא וחשיב דדילי שכל עולם שלו ולדור הדורים. חג הסוכות בא ללמד את האדם שאתה צריך לדעת שהחייך הם פה זמניים, ואתה צריך לנצל את זה כל רגע. זמן זה חיים. ברגע שאדם לא ניצל את הזמן, זה נקרא שהוא לא חי באותו רגע. כמו שאמר פעם, בחובת הלבבות יש סיפור כזה, אדם נפטר בגיל 90, ראה את בני המשפחה העצובים, אמר להם, אבל אתם עצובים, היום הוא מת רק רגע אחד, 90 שנה הוא מת, כאילו, לא ניצל אותו. צא מדירת קבע וכנס דירת ארעי. כשאנחנו רואים פה כבר בשכונה שלנו גם כן, אנחנו רואים את הבתי כנסיות הרעים שבחוץ. הכינו סככות, הכינו כיסאות, הכל בחוץ. סוכות השנה, המובן של דירת ארעי הוא חזק מאוד. יותר מתמיד. לא רק זה, אתה צריך לדעת, למשל יש לנו חתונה בעזרת השם עוד שבוע. אחרי סוכות יש לנו חתונה במשפחה נרבה. עדיין אנחנו לא יודעים אם זה יהיה בביתר, שם יש מקום שאפשר לעשות בצורה כזאת, או בבית שלהם, באופקים. למה? לפי איזה סגר, לפי איזה... המציאות של תשפ"א, לעקביות. אבל כדאי שנזכור, יש גמרא נפלאה במסכת עירובין, בדף היומי שזה יהיה עכשיו. מה כתוב בגמרא? כתוב בגמרא ככה. ההלכה היא שלגבי מדידת 2,000 אמה מעיר, יושבי צופים בודדים מעירם, זה נקרא ארעי. אומרת הגמרא, למה בדדו במדבר לפי העיר, כאילו זה היה עיר, הרי הם היו שם בלי דירות קבע. אומרת הגמרא, כיוון שכתוב כך. שאל אותו בדגדי מדבר, אומר לו, מה אתה שואל בדגדי מדבר? כיוון שכתוב, על פי השם יחנו, על פי השם יישאו, כימן לקבוע לדמי. אירווין נוני, יהיה מחר, בדף היומי. מעניין, דווקא לסוכות, יוצא דף היומי של סוכות. אני חושב שזה נפלא, יוצא לנו כאן הדבר הזה. בדיוק, לומר לנו, וככה באמת אנחנו רואים, היום, כמו שהיה שנה שעברה, זה תשפ"א, היה מילים של תשפ"א יוצא שפת. השתמשו בפסוק של יום, מה שאומרים ביום, מזמור של יום החמישי, שיר של יום של יום החמישי, שפת לא ידעתי אשמע. בשפת, בשנת שפת, לא ידעתי אשמע. הרבה, כמו שאנחנו אומרים, איפה יהיה חתונה, לא יודע, מתי, בטוח שיהיה חתונה, גם לא בטוח, אולי הסגר יצטרכו אולי לדחות את זה, לא יודע. אבל דווקא עכשיו, בגלל העניין הזה שזה כל כך לא ידוע, אז אתה שומע יותר ויותר, מתי יהיה חתונה, אם ירצה השם, ההדגשה היום של אם ירצה השם, היא חוזרת הרבה יותר ממה שבפעמים קודמות. אז זה מה שיוצא בדיוק. דווקא בגלל ההיריות, אז נהיה יותר קביעות. איזה קביעות? אדם מרגיש היום נוסע פשוט מאוד ברכבת של הקדוש ברוך הוא, רק הוא צריך להסתכל איזה תחנות היא עומדת. בעצמו לא יודע לקבוע איפה היא תעמוד ואיפה היא לא תעמוד. כמו שהיה במדבר. במדבר היה, יום אחד, ומתיישבים ומברקים את כל הפקלאות שיש להם ומסדרים, פתאום שומעים את תקיעת החצוצרות, קדימה, הולכים. פעם הפוך, אחרי שהייה קצרה בדרך, אז חושבים אולי כדאי להמתין, לא, ממתינים, 19 שנה היה להם חניה גם כן, אחת החניות הארוכות היה 19 שנה, אתה לא יודע.
דווקא בגלל שלא יודע, אז זה הקביעות. אתה מרגיש את הסברה ביודע שהקדוש ברוך הוא. יוצא שדווקא סיכת הרעי, היא נותנת לך את המושגים הכי קבועים של קבע, אתה ביד השם. מילא הכל קבוע. מה שזה נוגע לנו חיי יום יום, הרעי ולא הרעי, אבל כשאדם חי עם שהכל ביד השם, אז הוא נמצא במנוחת נפש כאילו היה קבוע ביותר. וזה חשוב שנרכוש השנה את מנוחת הנפש הזאת, ביד השם הכל. אנחנו לא יודעים כלום, אנחנו עושים ברכבת של הקדוש ברוך הוא, והיא יש לה את התחלות שלה, אבל אם אתה יודע שהכל ביד השם, אז הרעיות הופכת לקבע. זה מה שהגמרא מסבירה לנו כאן. כשאתה בטוח שמה שאתה צריך לעשות נעשה, כי הכל התחלות של הקדוש ברוך הוא, הכל משתנה. זה חשוב מאוד שנרכוש את ההרגשה הזאת השנה. הכל ביד השם, לכן זה נפלא. המילה היא מרצה השם. כל כך בו חדה בימינו אלה, נותן לנו דווקא את הביטחון. נעשה ברכבת של הקדוש ברוך הוא, על פי השם ישראל, על פי השם יחנו, זה קביעות. ולא רק זה. יש לנו כאן נקודה נוספת, שתגב נסביר אותה.